חף נולד 1901. אני רוצה לספר לכם על בן אדם שקוראים לו אורפאוס. תכנס בבקשה לבמה ותתחיל להסתובב. אורפאוס הוא אחד האנשים המוכשרים ביותר בעולם במוזיקה. כשהוא היה מנגן ליער, הוא רואה פתאום בחורה יפהפייה מסתובבת לה ושרה לה שירים של שלמה ארצי. מאיה בוסקילה. לא, היא מזמזמת להסבירות. כן, תסתכל עליה עכשיו, תתייחס אליה, תראה איזה בחורה יפהפייה יש לך פה מול העיניים. והיא שמעה אותו מנגן, התקרבה לאט לאט ואמרה, איזה מוזיקה יפה. והיא הרגישה שהיא מוקסמת מהנגינה שלו. הלב שלה התחיל לפעום בחוזקה. איזה יופי של מוזיקה. תסתובבים מסביבו כזה, תהיי מאושרת, כן, תנגן אורפאוס, תנגן. והוא פתאום שם לב שיש כזאת בחורה יפהפייה לידו, והוא הפסיק לנגן לרגע, והוא אמר לה, מיה? אני אורידיצ'ה. מה, לא שמעת עליי? אוקיי, אני מאוד אוהבת מוזיקה ואני מאוד אוהבת ריקודים. אם אתה תנגן... יום אחד, בעודם הולכים ביער, פתאום יושב לו אורפאוס ליד העץ ומנגן, תשב ומנגן, אתה תמשיך ותיים לשחול בבמה, צופה תראה את הפרסה. בינתיים אתה עכשיו תתחיל להיות אהובתו מתה. שכחתי פרט חשוב. הם התחתנו, המצב הוא כזה, אורפאוס עצוב, אהובתו אורידית שמתה, הנחש מטייל ביער, ואנחנו עכשיו הולכים להיכנס לעולם המתים. הסוס כל הזמן דוהר, אתה דוהר כל הזמן. יפה, תראה שתהיה. כנס בבקשה לבמה, עדס, כנס לבמה. אני רוצה להציג לכם את העדס. עדס הוא אל השול, הוא האל ששולט על העולם. תסתובב, כן, תרים את הראש. יופי, אתה המלך. ואז אתה מאוד מוקסם מהנהיגה. נורא רוצה להסתכל אחורה, אני יודע שאסור לך. ויש לו שלב שאני אגיד לך, לא טוב, לא תהיה מסוגל. אתה תרצה נורא לראות אותה. אתה תפיץ אחורה. ברגע שהוא מסתכל אחורה, אתה אוכלת על הרצפה. מתח. אוקיי? תהיה לך לאט לאט. תגיד לה, איזה כיף. אני אומרת, אני אראה את אהובתי הנצחית. איזה כיף. תגיד, נו. איזה כיף. אני חייב לראות אותה. תגיד, נו. טובי או לא טובי? כשתחליט, תסתכל אחורה, אבל שתרצה. רק שיהיה היום. הוא הביט לאחור. עכשיו, ככה כל הבנות בעיר ניסו להתחיל איתו וניסו לכבוש את ליבו ולקבל ממנו תשומת לב, אבל הוא בעצם לא התעניין באף אחד כי הוא היה נורא עצוב. וסוף הסיפור, כמו שכתוב